הרבה פעמים אנשים מתקרבים ליהדות בגלל איזושהי נקודת ציון מטלטלת בחיים. אבל זה לא הסיפור של הרב גד ליאור שעשה את המסלול דווקא מתוך נקודת חוזק. הוא נולד למשפחה בת 4 נפשות בבית חילוני מסורתי בקריית חיים. נחשב לנער מצליח, צייר ועסק באומנות. בצהל התקבל והשתתף בקורס טייס, אך לפני חתימה על שירות קבע ארוך החל לברר עם עצמו מה בעצם הוא רוצה לעשות בחיים. כשהבין שהכיוון הוא לא בדיוק קריירה צהלית, עזב את הקורס, הוא שירת כמק בצנחנים, ומיד בתום השירות הצבאי נסע לצפת, התחבר לזרם הברסלבי, וחזר בתשובה תוך יום אחד בלבד. היום הרב גד ליאור הוא נשוי ואב ל13 ילדים, תושב צפת, ומנהיג קהילה גדולה של בעלי תשובה. עד היום שחרר 4 אלבומים, כן הוא גם זמר, לכבוד בורא עולם, ריח טוב, השיר שלנו ואופק חדש. אז מה הרב גד ליאור? לחזור בתשובה תוך יום אחד? בוא תגלה לנו את הסוד. הרי היה, לפי מה שמוגדר בהלכה, לחזור בתשובה זה רגע אחד. זה חרטה על העבר וקבלה לעתיד. בדרך כלל אנשים נתקעים בהתחלה של התהליך, אבל חז"ל אמרו שכל ההתחלות קשות, אז למה לעשות את החיים קשים? אם אתה מבין שזה הדבר הנכון, אז זה נכון לעשות את זה מה שיותר מהר ובצורה מה שיותר רצינית. זה ברמה הרעיונית, אבל אתה יודע, פרקטית, פתאום לשמור שבת, להתחיל להקפיד ככה, ללכת עם כיפה, ללכת עם ציצית, תפילין, אתה יודע, כל החבילה בפעם אחת זה כבד. כן, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא מנהיג כל אחד במסלול שלו. יש אחד שכמוני התבשל, וכשהוא הגיע לתורה זה כבר היה, הוא היה מוכן לקבלת עול, ויש אחד שיש לו מסלול אחר, וכל אחד זה לגיטימי. זאת אומרת, אנחנו שונים, כשם ששונים פרצופיהם, כך שונים דעותיהם. אצלי זה היה בצורה כזאת. אבל איך זה קרה? תאר לי את הרגע הזה. בעצם זה היה סוף של תהליך בירור רוחני שנמשך כמה וכמה שנים. זאת אומרת, מאז שאני זוכר את עצמי, הבנתי שהתכלית בחיים זה לא להיות, לרדוף אחרי העולם הזה. הבנתי שיש משהו יותר מעניין, אבל מטבע הדברים, המקום האחרון שאתה מחפש את הרוחניות זה ביהדות. בדרך כלל היהודית מצטיירת לך בתור דבר מאוד לא רוחני. בפרט אם אתה לא מכיר שום דבר מזה. אז זה מין מסלול כזה שעובר דרך כל הספרים שהרוחניות שיש בספרייה הכללית, אבל בסופו של דבר, כשאתה מבין שמה שחסר לך זה שהנקודת החיבור האמיתית שלך בתור יהודי היא רק דרך היהדות, ברגע שאתה מבין את זה, אז לא אמור לשחק אצלך תפקיד שיקולים קטנוניים של קשה לי לשמור שבת. אם זה אמת, אני אספר לך, אבא שלי, שיהיה בריא, שאז הוא לא היה שומר תורה ומצוות, התארח אצלי חבר, שהיה חבר חילוני, והוא אמר, טיעונים כאלה שקשה. אז אבא שלי אמר לו, התורה זה לא ספר שאתה מקיים אותו עד עמוד 63 ומשם ועלה לא מקיים אותו. זה עסקת חבילה. אם זה האמת, אם זה ספר של הקדוש ברוך הוא, ואם זה, זה אז ממילא זה גם מה שטוב לנו. אז למה לקחת חצי טוב? אז ההחלטה הזאת הייתה בינך לבין עצמך, או שאמרת את זה, התחייבת בפני מישהו? לא. זה היה ביני ובין עצמי. ואז הגעתי, אני לא יודע למה זה היה ככה, אבל באופן טבעי הגעתי לצפת. משום מה לא היה לי שום אופציות אחרות אצלי. זה היה ברור לי שתורה וקדושה וצפת, נסעתי לצפת. וברגע שמצאתי שם ישיבה שהייתה נראית לי כלבבי, אז שאלו אותי, מה אתה רוצה לקבל? אז אמרתי, נסעת, הכל. אתה רוצה ציצית, כן? כיפה, כן? תפילים. הם לא האמינו. כן. הם חשבו שזה אורות כאלה שידחו בקרוב, אבל זה לא, זה ברור. אוקיי, אבל באופן כללי אתה זריז, כי 11 שנים אחרי התשובה, בעצם הפכת לראש ישיבה של בעלי תשובה בצפת, שזה גם טיפוס מאוד מהיר. תראה, אני לא עושה מזה עניין. זאת אומרת, כל אחד, הקדוש נתן לו גם אחרי 120, שנעמוד לפני בית דין של מעלה, לא יודע, הרי כל אדם יצטרך לתת דין וחשבון לפי הכלים המיוחדים שהשם נתן לו, אם הוא מיצה אותם או לא מיצה אותם. בוודאי שיש אחד שיש לו יותר יכולת דיבור, יותר יכולת השפעה, אז הוא אמור לנצל את זה בתורה, אבל הוא לא אמור להתגרות בגלל זה. לא, זאת אומרת, כן, אני מתכוון, זה לא איזה, זה ככה זה, זהו. כמו שהגובה שלי הוא X והמשקל שלי הוא X, אז גם בדבר הזה, הקדוש ברוך הוא הנהיג אותי בצורה מסוימת.
היה פעם בישיבה שלי בחור שהוא הגיע אלינו והוא לא ידע קרוא וכתוב. בחור בן 21, והוא סיפר לי שבא... בבית ספר ניסו, ואחרי זה בצבא ניסו, ולא, לא יצא... והוא חזר בתשובה, והוא למד, היה יושב עם מחברת ולומד א' ב', והיום הבחור הזה לומד דף גמרא כמו שצריך. בעצימת עיניי. כן, הוא לא בחור, הוא אברך. אז אני לא יודע מי עושה יותר נחת רוח בשמיים. אני בטוח שעושה שעשועים עצומים לפי עד... כן. ואיך זה, אבל באמת, אני רוצה קצת להיכנס לתחושות של... בעל תשובה שהוא לא מאוד מאוד ותיק, 11 שנים, להיות פתאום ראש ישיבה. מה למדת, למשל, בתהליך התשובה שלך, או מהעולם הקודם שלך, שניסית ליישם כראש ישיבה? קודם כל, גם ההנהגה בתור ראש ישיבה, תמיד הייתה הנהגה חברית. אף אחד לא אמר, תשמעו, אני פה הראש ישיבה וצריכים לשמוע בקולי. זה היה הנהגה שכזה, אתה פשוט בא ומלמד תורה, כי יש לך קצת יותר ניסיון וקצת יותר ידע. ועד היום זה ככה. אין פה איזושהי... סמכות רבנית, וגם כן לא מתביישים להגיד את המילה לא יודע. אני חושב שזה גם דבר חשוב. היום, כשמישהו שואל אותי שאלה, אני לא יודע, אני בשמחה רבה אומר, אני פשוט לא יודע. צריך לשאול. חייב להשחיל פה משהו. אני מראיין אותך כמעט כל שבוע לאתר מקו, יש לי שם טור תשובת השבוע, אני מראיין רבנים על כל מיני נושאים. תמיד רבנים אומרים לי, תשמע, תביא לי את החומרים מראש, ואני צריך לראות ולעיין במקורות. אתה פשוט שולף את הכל, זאת אומרת, אני לא יודע איך הכל בקפסולה בתוך המוח, אבל באמת הידע מאוד רחב. תראה, אני יכול לגלות לך בינינו, שלא תגלה לאף אחד, שיש הרבה יותר שאני לא יודע ממה שאני יודע. אני יכול לגלות לך את זה, ואני... זה לא המקום לעשות כתוב, לא לגלות... יש מקום שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך אומר, מגונה עליי מי שמפרט חטאיו ברבים, אבל אני באמת שאני לא מתיימר לדעת הרבה. והתורה היא רחבה. מי שפסח צבי פרנק אמר פעם על הפסוק... הדברה בלתך כנגד מלאכים ולא יבוש, אז הוא אמר, מן מלכי רבנן. מי זה המלאכים? זה תנ... אז מה, לפני תנדרך חמים, אפשר לעשות טעויות, וזה... ומבינים שהתורה היא רחבה. יש הרבה מה להשלים, ואני חושב שאדרבה, זה היופי שאנחנו יכולים לקבל אחד מהשני, כשלא יודעים משהו. אני גם לא מתבייש, כששואלים אותי משהו שאני לא יודע, אני מרים טלפון לרב שיותר בקי ממני, ואני שואל אותו. בערך באותה תקופה אתה מוציא את הדיסק הראשון שלך לכבוד בורא עולם, שזה גם דבר לא אופייני, רב, שהוא גם זמר, זה לא פגע קצת בסמכותיות שלך? אתה יודע, החבר'ה בישיבה רגילים לראות, הרב, מעביר שיעור, וזה פתאום יושב עם גיטרה. תראה, כמו שאמרתי קודם, סמכותיות זה לא המילה המקודשת אצלנו. אם אדם... יש, נעשה קצת עוול בדורנו לעניין של המוזיקה. זאת אומרת, בעולם שעוסק במוזיקה, זה בדרך כלל מישהו משעמם לו ללמוד תורה, או שאין לו מה לעשות, אז הוא הולך למוזיקה. זה לא היה ככה בעם ישראל. זאת אומרת, אם תסתכל מי כתב את השירים שאנחנו שרים בשבת, מילים ומנגינה, אתה תראה שזה גדולי ישראל. אין כמעט אחד מגדולי ישראל שלא פתח את החיבור התורני שלו בשיר. אז איך היום גדולי ישראל לא עושים את זה? כשאני אהיה גדול ישראל, אני אוכל לענות לך את זה, אז צריך לשאול אותם. תראה, יש באמת, מאז שנחרב בית המקדש, אז העניין הזה הלך ונעלם פשוט בגלל הגלות. הרי בבית המקדש היה בית ספר לנגינה, והלוויים היו מנגנים, וגדולי ישראל היו שרים. דוד המלך ניגן ושר. אין גדולים יותר מאלה. המציאות של עם ישראל בגלות, הרבה דברים נעלמו מאיתנו. יכול להיות שאולי, אני חושב ככה, שיכול להיות שאולי זה חלק מהעבודה של הבעלי תשובה, להחזיר חזרה את הנגינה, זאת אומרת שהניגון אצלנו הוא... בא ממקום מאוד עמוק, והוא צורך מאוד עמוק בנפש. הוא צורך אצלך? אתה ממש מאוד. צריך את זה? אני צריך, אני, אם היום היה יוצא, לא יודע מה, אליהו הנביא אומר שאסור לנגן מהם והלאה, לא הייתי עושה קריאה או נכנס לדיכאון. אבל זה נפלא. נדמה לי שהגאון מבין אמר שהוא היה, לא הגאון מבין, היה אחד אחר שאמר את זה, שהוא היה נותן שליש מהתורה שלו בשביל לדעת לנגן. הגאון מבין בעצמו כן היה מנגן על כינור. נגינה זה דבר מאוד עמוק. הבעל החרדים, רבי אלעזר אסכרי, כותב בספר שלו שהשירה והנגינה לפני בורא עולם זה ענף ואהבת את השם אלוקיך, ענף מאהבת השם. זאת אומרת שדרך האוהב לשיר. אז אם כן, זה... אנחנו מצווים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, אז אנחנו עושים. יכול להיות שאנחנו שבאים מתרבות, שהניגון הוא מאוד משמעותי, בפרט בדורות האחרונים, שהניגון הפך לאיזשהו כלי ביטוי. היום כל נושאי הדגל וכל המהפכות החברתיות והרוחניות בעולם, המוזיקה זה היה הדגל.
אז אולי יש לנו איזשהו תפקיד קטן בתור חוזרים בתשובה, שגדלנו עם הגיטרה, להעביר מסר גם כן, גם כן דרך הגיטרה. אז עם התפקיד הזה בוא נשמע שיר. מה תנגן לנו? אולי במסגרת הפורום הזה, שאנחנו, אני עם הגיטרה, אני אשיר איזשהו שיר אינטימי, שקט. לשיר קוראים לילה טוב לך בני. ואני רוצה לגלות לכל הצופים מראש, שזה כאילו שיר ערס של אבא שיושב ליד המיטה של הבן שלו ומדבר. אבל כמובן, בבית האחרון התברר שמדובר על האבא של כולנו. אתה רוס את ההפתעה. לא, לא. אני רוצה דווקא לרוס את ההפתעה כדי שישימו לב למילים. אוקיי. כי יש משמעות במילים. אז בואו נשמע. לילה טוב לך בני, עיניך עצומות, עולמך הוא עכשיו, עולם של חלומות. עוד מעט הלילה נגמר והחושך עובר, אור חדש יאיר העולם באור אחר. אור חדש יאיר העולם באור אחר. ואם תאמר לי אבא, אל תשאיר אותי לבד, עבור אליך בני שלי, אתן לך יד, כי אין דבר יותר נפלא מן הקשר הזה. הרי קוראים לי אבא רק בגלל זה, הרי קוראים לי אבא רק בגלל זה. בחוץ הרוח נושם, אבא פה לידך, עליך חושב איך לתת לך האמת שתאיר דרכך. כי מה רוצה כבר אבא, מה שטוב בשבילך? אמא רוצה כבר אבא, מה שטוב בשבילך. ואם תאמר לי אבא, אל תשאיר אותי לבד, עבור אליך בני שלי, אתן לך יד, כי אין דבר יותר נפלא מן הקשר הזה. הרי קוראים לי אבא רק בגלל זה, הרי קוראים לי אבא רק בגלל זה. שאפשר עושה בשבילך, כי כל מה שכואב לך גם לי הוא כואב. כי אין מי שאוהב אותך כמו שאבא אוהב, כי אין מי שאוהב אותך כמו שאבא אוהב. אם תאמר לי אבא, אל תשאיר אותי לבד, עבור אליך בני שלי, את
של חיה, כי אין דבר יותר נפלא מן הקשר הזה. הרי קוראים לי אבא רק בגלל זה, הרי קוראים לי אבא רק בגלל זה. תשמע, סיפור סיפור, ממש מרגש ומחזה, כל הכבוד. תודה רבה. היה תענוג. נחזור לצפת. דבר נוסף שמיוחד בך, אתה הברסלבר הכי מתון שאני מכיר. תמיד אני מספר עליך, נגיד לאנשים, בעיקר בשיחות על ברסלב, אני אומר להם, תשמעו, הנה, הרב גד ליאור, יש לו דעות שבאמת, גם אני, שאני לא שייך לזרם, מסכים איתן, באמת, זה, ככה זה צריך להישמע. ובאמת יש הרבה בלבולים בברסלב, למה, בואו נתחיל נשאל בעצם, למה זה קורה בעצם? תראה, ברסלב זה חסידות שממש כמו כדור שלג, הלכה והתעצמה, זאת אומרת, התחיל בזה בקומץ חסידיים, וזה נהיה פתאום ציבור גדול מאוד, ציבור גדול ועצום, והרבה הרבה מתקרבים, ולא תמיד יש הדרכה, יש את ההדרכה שיכולה לתת מענה להתקרבות שהיא תהיה בצורה נכונה. זה כמו, יש לנו בעיה דומה בכל התשובה של עם ישראל, הטיפול, כן. מה שנקרא, הטיפול המשך, איך ללוות, איך שהאדם התשובה שלו תהיה שפויה ותהיה מיושבת בדעתו, שאדם יישאר מחובר לעצמו ולא יהפוך לחיקוי של משהו שזה לא הוא. זה בעיה בכל הדברים, וזה אחת הבעיות שברסלב מתמודדים איתם היום. בתהליך התשובה שלך, אתה עשית טעויות שהיום אתה מזהה? ברור, עשיתי טעויות ואני מתאר לעצמי שגם היום אני עושה טעויות, אבל אני חושב שאחת הטעויות הדרסטיות, הדרמטיות, הן נובעות מזה שבן אדם מתנתק לגמרי מעצמו. זאת אומרת, אני ככה חושב שיש, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם איזושהי חוכמה פנימית, איזשהו שכל שהדריך אותו והביא אותו לתשובה, וזה לא כל כך פשוט לאפסן אותו ולשים אותו במגירה. לא, ולתחיל. אומרים צריך לזרוק את השכל. לזרוק את השכל זה מושג שצריך לא להוציא אותו מהקשרו. אז אומר, מה התכוון רבי נחמן? רבי נחמן זה. דיבר על זה שמול התורה הקדושה, אם אדם פתאום יצא לו השגה, יצא לו מסיבות נעלמות, השגה שבמקום להניח תפילין הוא רוצה להניח קופסאות סרדינים, אז אדם כזה ראוי שיזרוק את השכל ויבין שאם משה רבנו לימד אותם שככה נראים תפילין, אז ככה ניתן דוגמה מגוחכת כדי שנשלה. כן. מזה יידך זיל גמור לגבי דברים אחרים. אבל בוודאי לא הכוונה להשליך את האנושיות,
להשליך את השכל הישר שהקדוש ברוך הוא, אם המטרה הייתה שנהיה בלי שכל, אז הקדוש ברוך הוא בורא אותנו בלי שכל. יש הרבה בעלי חיים שיש להם שכל הרבה פחות מזה. צריך לדעת, צריך לדעת. יש, כל התורה היא בעצם בנויה על איזון. בכל הדברים. האיזון הנכון, לדעת את המידה הנכונה מכל דבר. וחז"ל אמרו, זכה שם חיים, לא זכה שם מוות. זאת אומרת, זה לא זכה, התורה הופכת לו לשם חיים, לא זכה, אז לא נורא, לא קרה כלום. אם אדם לוקח את הדברים בצורה לא נכונה, זה הופך לו לקלקול. אז איך באמת מתמודדים עם דבר כזה שאתה יודע, בן אדם חוזר בתשובה באמת, מתחבר לזה, והוא אומר, תשמע, אני לא עושה השתדלויות, שידוכים, פרנסה, זה מת השם, ובכל מקום הוא מוציא הרי מקורות, יש מקורות בשפע, אפשר לקחת לאיזה כיוון שרוצים. או למשל הוא פוסל לאנשים אחרים שהם לא ברסלב, תשמע, אתה לא בכיוון, אם לא היית פה ושם. זה לא מביא לאיזשהו, אתה יודע, משהו כיפרון כזה. זאת אומרת, אני לא חושב, יש לי את האמירה הזאת, את האמירה הזאת, אני מבסס את עצמי. איך מתמודדים עם זה? אתה מן הסתם נתקלת בדברים כאלה. כן. קודם כל, ברור שזה בעיה. מהסיבה הפשוטה שזה נגד התורה. לפסול בני אדם זה בכלל איזה מין מידה מגונה ש... אין לה מקום בכלל אצלנו במקומותינו. אבל אומרים, תשמע, לעתיד לבוא אפילו כתוב, כולם יהיו ברסלב. מה אתה אומר מול דבר כזה? כתוב שכולם יהיו ברסלב. יש הנהגות שרבי נחמן גילה שלעתיד לבוא כל עם ישראל יהפכו, יבינו שזה חלק מעבודת השם שלהם. ההתבודדות, השיחה הטבעית עם בורא עולם, השמחה, התיקון הכללי. אז זה לא כאן, אין פה איזה גאוות יחידה, נקודה טובה, הסתכלות של רש פי בית, לחפש את הטוב בכל דבר. זה הדרכות שבלעדיהן, בפרט בדור שלנו, אי אפשר ללכת לשום מקום. אבל לא מדובר פה באיזה גאוות יחידה שברגע שאתה לבשת את המדים של ברסלבר, אתה עכשיו, אתה ברסלבר. דווקא חסידי ברסלבר הם מאוד נזהרים בלהגדיר את עצמם כחסידי. מי יכול להגיד שהוא באמת... ההתקרבות לצדיק אמורה לגרום לאדם לענווה ולא להפך. ואם אדם רואה שזה גורם לו להפך, אז הוא בבחינה של סם מוות. צריך לדעת שהדברים יצטיירו אצלו לא לטובה. זה כל העניין של ההשתדלות, של, תשמע, השם יביא לי פרנסה, השם יביא לי זיווג, הכל. תראה, העניין של אמונה בשם זה היסוד של היהדות. אבל ההדרכה המעשית שלנו בדברים האלה, שכל אדם צריך לא להיות, זאת אומרת, לא להיות עושה מעשה זמרי ובקש שכר כפנחס. אם אדם רואה שבשאר דברים הוא לא כזה דבוק בשם, והוא לא כזה... נושא עיניים למעון, זאת אומרת, כשחבר שלו מרגיז אותו, הוא לא יודע פה לדעת שזה משמיים ולהיות מאלו ששמע בזיונו אדום ואשתו, אז לא דווקא בעניין של הפרנסה, הוא פתאום יחשוב שהוא כן במדרגה. גם את זה, אם אדם היה באמת לוקח את זה בתמימות, אז זה גם יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו בתמימות. אבל הרבה פעמים אדם פשוט נוח לו להתעלות באילן גבוה, וזה לא המדרגה שלו, וזה גם לא מה שבריא לו. יש הרבה מאמרים מחז"ל, שפשוט נבלה בשוק ואל תצטרך לבריאות. יש הרבה מאמרים בחז"ל שהם דווקא משבחים, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. הרבה הרבה מאמרים בחז"ל שדווקא משבחים את הנהנה מיגיע כפה ואת את האדם שעושה כן השתדלות. יש צדיקים שהם קודש לשם, שהם לא זקוקים להשתדלות. ההשתדלות שלהם זה בתפילה ובתורה. אבל אלו בני העלייה. אדם צריך לעשות חשבון נפש אמיתי, עם עצמו, לא עם אחרים. לראות אם הוא שייך לבני העלייה האלו. אוקיי, ואפרופו ברסלב, נחזור למוזיקה. מה מאפיין את המוזיקה הברסלבית? יש משהו שמאפיין אותה, שאפשר להכליל ככה, להגיד, זו מוזיקה של חסידי ברסלב? תראה, יש ניגונים מסורתיים בחסידות. כן, אבל ניגונים יותר למוזיקה המקורית כמו זו שאתה עושה. כן, היום כל, אני חושב, כמעט כל יוצר, הוא איכשהו מקשר את עצמו לברסלב. כל מי שם מתעסק במוזיקה, כי באמת רבי נחמן מאוד דיבר על העניין של ניגון, רבי אמר שראוי לאדם לחיות את עצמו עם ניגון, בליקוטי הלכות רבי נתן כותב שהניגון הוא מין ממוצע בין הבריאה לבורא. הוא אומר שזה, לקשר שני הפכים, זה רק על ידי ניגון. רואים שבחתונה, שחתן וכלה זה שני הפכים, אז לחבר אותם חברים על ידי ניגון. אז באופן טבעי, הדרך הזאת של רבי נחמן, של... הדרך האינדיבידואליסטית הזאת, שאדם מוצא את עצמו ואת הניגון, את הניגון שלו, היא באופן טבעי גורמת שהרבה אנשים יתחברו, אבל חלק מהרעיון זה שאין תבנית לסוג המוזיקלי של הדבר, אלא כל אחד מאיפה שהוא בא. אם... או שבעצם אין תבנית לזרם עצמו, זאת אומרת, באחת השיחות הקודמות אמרת, תראה, גם חרדים, גם כיפות סרוגות, כולם הרי מאמצים את נושא מה שהזכרת, השמחה וכולי, זה לעתיד לבוא כולם יהיו ברסלב, לא צריך כאילו שכולם יהיו עם מדהים ועם ה... אתה יודע, ליישר קו עם הזה. כן.
הבנתי נכון? כן, כן, הרי היופי, עיקר מה שרבי נחמן רצה, כן, רצה לגלות בעולם, זה שכל אדם ידע שהוא לא מספר שתיים. זאת אומרת, גם משה רבנו וגם רבי שמעון בר יוחאי, וגם רבי נחמן ברסלב, לא יכול לעשות את העבודה שאני עושה או שאתה עושה. כי אם לא, הקדוש ברוך הוא לא היה צריך לברוא אותנו. הוא ברא אותנו לגלות איזשהו נקודה מיוחדת ששייכת לנו, איזו התפארות מיוחדת שיש לשם יתברך מהעבודה שלנו, ולכן האדם צריך לעשות את העבודה הזאת. ברגע שהוא הופך לחיקוי של משהו, אז הוא יאבד את הרעיון. הוא גם יאבד את החיות שלו ואת השמחה שלו ואת החיבור האמיתי שלו עם השם. מה שיגרום לו לחפש חיות במקומות שאין בהם חיות אמיתית. הבנתי. טוב, אז פה חיות, בוא נשמע שיר חי במיוחד של חיים, הרבה חיות, אופק חדש. כן. שהוא בעצם שיר הנושא, מהאלבום האחרון. כן, זה שיר הנושא. אופק חדש זה אחד מהתובנות שהגעתי להן יחסית לאחרונה. שאלת אם עשיתי טעויות, עשיתי הרבה טעויות. חלק מהטעויות זה היה לצמצם את האופק ולקטלג אנשים לפי דברים שהם חיצוניים ולא אמיתיים. וחלק מהאופק החדש שלנו זה ללמוד איך לאחד חזרה את עם ישראל, איך להעלות על נס את הדברים הבאמת חשובים. איך עושים את זה בפרקטיקה? הפרקטיקה זה, אני חושב, זה מתחיל ברמת הפרט. ביני ובינך, ביני ובינו, כל אחד עם השכן שלו ועם אשתו ועם הילדים שלו, וזה התפשט. זה פשוט התפשט. הבנתי. להעלות גם כן את לשאת ברמה את כל השפיות. לא להיות מתלהם, לא להיות מזלזל. להיות אדם חושב, לשמוע. אני, ברוך השם, זוכה הרבה לעסוק בקירוב רחוקים, מה שנקרא. והרבה פעמים הייתי שם לב ששנים לא הייתי מקשיב לטענה האמיתית של השני. היום אני מבין שחלק מעבודת התשובה שלי ושלנו כעם, זה לא להתנער מטענה שמישהו טוען. היום אני הרבה יותר שומע, בוא תסביר לי מה אתה מתכוון, מה לא מוצא חן בעיניך. בוא ביחד נתקן. זה הרעיון, זה האופק חדש. הבנתי, אז בוא נשמע, אופק חדש. נישא עיניים למראות, החושך כבר מתחיל להאיר יום, רוח מנשבת כאילו כרגיל, אבל משהו חדש מתחיל. כלום עוד לא ברור, אבל אין צורך לחשוש, הדרך מעולם לא הייתה ידועה מראש, אבל בין ארץ לשמיים מסתמן מקום מפגש, נפרס לפנינו אופק חדש. אז לא נעצור, רגלנו עייפות אך בליבנו אור. עכשיו זה הזמן להתקדם, כי התפילות שלנו מתחילות להתגשם. לך ישר ולא ניפול, לא נביא אל המחר את הפחדים של אתמול. כך צידה הדרך, אמת ואמונה, שמחה בלילה ותפילה בכוונה. אחרי כל ירידה תהיה עלייה, הצרות והקריאות והצלות, הכל אשליה. היא הכל מאחורינו, ועוד רגע קט ממש, נפרס לפנינו אופק חדש. נפתח את הלב, נתחיל שוב פעם לב.
חדש, נכנס לפנינו אופק חדש. אז לא נעצור, אבלינו עייפות הגדרי באור עכשיו, זה הזמן להתקדם, יתפילות שלנו מתחילות להתגשם. אז לא, לא, לא נעצור, אבלינו עייפות הגדרי באור עכשיו, זה הזמן להתקדם, התפילות שלנו. כלום לא ברור, אבל אין צורך לחשוש, הדרך מעולם לא הייתה ידועה מראש, אבל במרץ לשמיים מסתמן מקום מפגש, מופרש לפנינו אופק חדש. איזה יופי, שיר ממש, אתה יודע, יש בו משהו פרשי כזה, טבעי, אביבי, ממש תענוג. בואו נסיים בשאלה האחרונה. אני יודע שאתה אדם לא הכי ממסדי. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה גם בעצם היותך רב וגם זמר, כל מיני דברים אחרים. אבל רציתי לשאול אותך באמת, כרב שמתמחה בקהילה של בעלי תשובה, יש לכם 60 משפחות בצפת, מה עדיף לבעל תשובה רגיל? עכשיו, אתה יודע, הוא רוצה להיכנס לעולם היהודי, האם הוא צריך להשיל את כל הסממנים האחרים, להתאמע בעולם החרדי, זאת אומרת, אתה יודע, בני ברק, ירושלים, כל הריכוזים, או שאולי עדיף לחיות במקום, באותו מקום, או קהילות של בעלי תשובה, איפה אתה רואה את זה? תראה, התשובה לזה זה דומה לשאלה ששאלת לגבי פרנסה. זה כל אחד איפה שהוא נמצא כרגע במסע הרוחני שלו, תהיה תשובה אחרת לגביו. יש מעלה גדולה מאוד לגור במרכזים החרדיים, עדיין יכול להשלים הרבה את הידע שחסר לו, את הפער שחסר לו במשך השנים, שהוא לא למד תורה. יש בזה גם חיסרון. זאת אומרת, זה מאוד תלוי איפה. יש קהילות הרבה יותר הומוגניות, זאת אומרת שהשילוב ביניהם הוא שילוב טבעי, וזה נפלא. אבל בעל תשובה שמאבד את ה... שהופך ל... כמו שדיברנו קודם, אם אדם הופך לאיזה חיקוי של משהו ומאבד את העצמיות שלו, אז זה פשוט, זה נגד רצון השם. אבל אתה יודע, לפעמים בעל תשובה הוא רוצה באמת, הוא רוצה לזרוק את כל החיים האחרים ולהתאמה בתוך מקום אחר, גם אם הוא מוותר על העני העצמי שלו, לפעמים אין לו בעיה. שאלה אם זה בריא. כן, לדעתי זה טעות. לדעתי לא צריך לעשות את הדבר הזה, כי כשאדם בצורה גורפת זורק דבר, אז הוא הרבה פעמים... זורק את התינוק עם המים, מה שנקרא. אדם מאבד את החיות האמיתית שלו, ובכלל, אני חושב שבתור בעלי תשובה, אבל בכלל, בתור יהודים מאמינים, כל אדם צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא הוליך אותו באיזושהי דרך, שהוא היה אמור ללמוד ממנה משהו, הוא עבר באיזושהי דרך, לא בטעות. אין טעויות אצל בורא עולם. וממילא, אם אתה מבין שעברת באיזשהו מקום, ובפרט שאתה רואה שהמסלול שעשית הביא אותך בסופו של דבר לקיום תורה ומצוות, זאת אומרת, היו שם דברים נכונים שהביאו אותך לבירורים אמיצים ואמיתיים בחיים, לא יכול להיות שהמסקנה הסופית תהיה לקחת את כל העסקת חבילה הזאת ולזרוק אותה לפח. יש כאן מלאכת בירור. מה גם שאנחנו היום חיים במציאות שלצערנו רוב עם ישראל מחילונים. וזריקה גורפת של העבר היא בעצם אומרת ניתוק מהמשפחה שלך, מאנשים קרובים אליך. אני יודע שאני, היו לי אולי 10 חברים קרובים באמת, ולא ניתקתי בשום אופן את הקשר איתם, והיום הם כולם, כולם בעלי תשובה. זאת אומרת, הקשר והאהבה האמיתית, זה מי אנחנו, שהרבה פעמים אני חושב שיכול להיות שדווקא בעל תשובה, משמיים, שמו אותו באיזה מין קו תפר כזה, שהוא יכול לרפות, כן, הוא יכול לעסוק ב... הוא מכיר את העולם החילוני, הוא יודע את הנקודות הטובות, הוא יודע על מה צריך להיזהר, הדברים שהוא כבר סבא והקיא אותם כבר לא מדברים אליו, הוא פחות, מבחינות מסוימות יש דברים שפחות נוגעים אליו. כמו שחזל אומרים, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים מורים מה יכולים לעמוד. זאת אומרת, אני חושב שיש כאן עבודה, ולהתייחס לזה בצורה אלימה נקרא לזה, לזרוק הכל, ותשובה זה תהליך עמוק בנפש.
לא אם אני עכשיו, אם זה היה כל כך פשוט כמו ללכת לקנות חליפה וכובע ולגדל זקן, אז זה היה נפלא. אם זה היה כל כך פשוט. הבעיה של מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו זה דבר הרבה יותר עמוק. הרבה יותר עמוק, הרבה יותר אמיתי. ואם האמת פה זה מילת המפתח, אז צריך לראות באמת איזה דברים היו נכונים, איזה דברים... הרי כל אדם, הרבה פעמים אדם קיבל, אפילו מהורים לא, שלא היו דתיים כל כך, קיבל מהם איזושהי מידת אמת, קיבל מהם איזושהי נאמנות, איזושהי רצינות. הדברים האלה אסור שישליך אותם. לא, ודאי שאסור להשליך, אבל השאלה היא מה בכל זאת אדם שמתלבט בין להתאמר בקהילה של בעלי תשובה או בקהילה חרדית. אז שוב, אם זה אדם, אני הייתי חושב שאם זה אדם בנוי ורציני, והוא עכשיו רוצה ללמוד ולהשלים את מה שחסר לו, הייתי ממליץ לו לגור בקהילה חרדית וללמוד. אם זה אדם שהוא יאבד את עצמו ויהפוך לאיזה מין צל אדם, תוך כמה שנים הוא יהפוך למין אדם שכל מה, ולפוך למין, בפרט אם במקומות שהוא נחשב לסוג ב' ובעל תשובה והוא צריך להתבייש ולהחליף את השם, אני לא הייתי ממליץ, אני לא חושב שזה בריא לנפש האדם. אדם יכול לעבוד את השם ולקדש שם שמיים, היו בהיסטוריה היהודית בעלי תשובה שנהיו גדולי ישראל. אדם אסור לו לוותר על השאיפה. אם המסגרת שהוא נכנס אליה היא מסגרת שמקטינה אותו ועושה ממנו אדם נטול שאיפות, אני חושב שזה עוול גדול, הוא עושה לנשמתו ולתפקיד שהקדוש ברוך הוא מייעד לו בעולם. יפה, אז יש לך תפקיד חשוב. מתי תרגיש שעשית את התפקיד שלך או שלפחות התקרבת למיצוי? מה עוד לא עשית? מה עוד לא עשיתי? מה כן עשיתי? עוד לא עשיתי כלום. אל תגזים. לא, באמת, הרבה יותר מ-20 כמוני. לא, הלוואי והייתי יכול לעשות יותר. כן, אז מה היית רוצה לעשות? מה הייתי רוצה לעשות? בעצם את מה שאני עושה, אבל יותר בכוח, יותר כמו שצריך. יותר כראוי. וזה כל רבי נחמן, הזכרת קודם את רבי נחמן ברסלב, הוא מדבר מאוד על העניין של תשובה על תשובה. שאדם צריך תמיד לדעת לעשות תשובה על התשובה הראשונה. זה לא מספיק. יש תשובה כזאת שאדם היה חילוני, נהיה דתי, ברוך השם, זוכר לשמור תורה ומצוות. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, נו, הלאה. הרי אדם שעלה מגן לכיתה א', זה דבר נפלא. אבל איך נסתכל על אדם ש30 שנה בכיתה א'? צריך לעלות הלאה. להיות יותר מחובר, יותר אוהב, יותר מידות טובות, יותר... מה שהתורה מצווה אותנו, אבל... יותר. יותר, כן. ולפני שנסיים, שאלון אסוציאציות קצר. טוב, אז אני מאחל לך שבאמת תעשה הכל יותר. תודה רבה. אז תודה לך באמת שהגעת אלינו כאן לערוץ הידברות, וגם תודה על שני השירים הנפלאים האלה. תודה לכם. ותודה גם לכם על שהייתם איתנו בתוכנית נוספת של בכיוון אחר. נתראה כאן גם בתוכנית הבאה. תודה. צפת. רוחניות, פנימיות. ברסלב. שמחה, לב, בשר. ישיבה. חלקת גן עדן קטנה. אריק איינשטיין. אדם יקר. ערוץ הידברות. גשר חשוב.